עוד נא יכול לשבת. אני רוצה להתחיל. אז קודם כל, באמת אנחנו יורדים בשמורת טבע שנקראת ג'ואזה, והיא מאופיינת באלונים. אפשר לראות את האלון המצוי ואפשר לראות אלון דמבי, שאפשר למצוא אותו רק בלבנון. שאלו אותי עליו, מה זה האלון הזה? אלון הלבנון, הנה, חוכמת ההמונים. האלונים שעומדים בשלכת ששאלו עליהם. ולכן זו היא שמורה מהיפות בארץ, המזרחית ביותר בארץ, ועוד כמה שיאים. אבל אני רוצה שנייה ככה לתת איזשהו רקע כדי להבין את המרחב הזה שאני כל כך מתלהב ורוצה להראות לכם, שבאמת מהווה איזשהו אירוע, אני חושב, מהדרמטיים ביותר שקורים פה ברמה במלחמת יום הכיפורים, ואולי בכלל בכל החזיתות השונות במלחמה. אבל לפני אני רוצה שנייה לעשות איזשהו רקע. התחיל קצת גשם, בסדר, מטפטף, נסתדר. אני רוצה להתחיל קצת עם רקע, להבין מה יחסי הכוחות פה ברמת הגולן, איפה יושבת האוגדה, מי מנהל פה את המערכה, מה השתלשלות האירועים כדי להגיע ולדבר על המרחב הזה. יש לי פה גם נגיעה אישית, בתור בן של לוחם שריון של 188 ברמת הגולן, אז ככה ניתן גם את הנימה האישית. אבא שלי חגי ארזי, הוא היה בגדוד המילואים של וספי, גדוד 39, של, כן, יואב וספי, זיכרונו לברכה. היית גם בגדוד? ב-188, באיזה גדוד היית? מה? ב-74, כלומר באזור הבוסטר, עם יאיר נפשי, מפקד הגדוד. מה היה תפקידך? ממם. אז בשמחה אחרי זה הבמה שלך, כלומר, אם... אוקיי, מצוין. אז קודם כל, באמת מבחינה ביבליוגרפית, מבחינת ספרים, אני מאוד מאוד ממליץ על ספר מאוד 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 מדויק שכתב אבירם ברקאי על בלימה, אבל נוסף לו ספרים קדמונים יותר, כמו של אורי אור, אלו הם החי של חטיבה 769, הספרים של קהלני, עוז 77, ולאט לאט בעצם הקרב על רמת הגולן של אילן כפיר, אם לא טועה, הקרב על החרמון, ועוד הרבה מאוד ספרים. ובאמת שהספר של הרב סבתו, תיאום כוונות, שבאמת אתה קורא את הספרים, אתה בעצם מקבל תמונה רחבה למה שקורה כאן ברמת הגולן, מה עשו פה השריונאים ברמת הגולן. אתה מוצא גם הרבה מאוד אי-דיוקים מצד אחד, כלומר, איך אומרים, הזיכרון של כל אחד הוא קצת שונה, אבל בהחלט אתה מקבל תמונה רחבה, ואפשר עם זה לעבוד. אפשר גם לחבר את זה גם לטופוגרפיה ולהבין. מעבר לכך, כשאתה קורא את הספרים, אתה יוצא עם איזה מין, לפעמים, תובנה של האשמות מאוד מאוד קשות. אם זה נגד איזה עירה שהיה אז ראש אמן, או אם זה, אני יודע מה, דאדו שהיה רמטכ"ל, או אם זה חקה, חופי שהיה אלוף פיקוד צפון. ואני חושב ש... ואולי נעשה ככה איזשהו... אני חושב שנעשה פה עוול, ואני אגיד לכם למה. כלומר, אתה רק כשאתה יוצא קורא את אחד הספרים, אתה בטוח שאלי זעירה היה מרגל. כלומר, אתה אומר, למה עכשיו לא... אין חקירה. אבל צריך להבין את הרקע, ולדעת שאין פה שם אחד. ואני אתן אולי ככה באיזשהו, ככה, אני אומר, לא בקטע פוליטי, אני אקח כדוגמה את ההתנתקות. כלומר, התקשורת היום מאשימה בן אדם אחד, אבל מי שיקרא עיתונות יראה שזה היה הכיוון. כלומר, מי שיקרא עיתונים מתקופת שנות ה-70, או יותר נכון תחילת שנות ה-70, יראה אופוריה מטורפת. כלומר, קצינים בכירים
אלופי צה"ל ממלחמת ששת הימים, כמו רחבעם זאבי, כמו עוזי נרקיס, כמו מוטה גור, היו כל יכולים. אם אני אשאל אתכם היום, תנו לי שמות של שני אלופים בצה"ל, אני לא יודע אם כמה אנשים ידעו. אז אלופי צה"ל היו אגדות. כלומר, המיתוג של המוצר הזה שנקרא צה"ל הגיע לשיא שלו ברמה שאנחנו לא יכולים לתאר. אולי זה מנוגד קצת להיום. והצענו כל יכול. וכן, אז אני אומר, להאשים בן אדם אחד שעמד בראש המן, אני חושב שזה עוול מאוד מאוד גדול. כלומר, זה התקשורת שבאותם ימים, זה מעצבי דעת קהל באותם ימים, זה ראש הממשלה, זה השרים, זה באמת הדרג הפיקודי, ובאמת גם ועדת גרנט, שבסופו של דבר האשימה את צה"ל. לא רק זה, האשימה את האנשים הספציפיים האלה. אנשים ספציפיים. אז אנחנו מכאן, אבל שנייה, אנחנו מכאן רוצים לרדת לעוד רזולוציה. פה ברמת הגולן התפיסה הייתה תפיסה טנקאית, פחות חיל רגלים, והרעיון הוא מאוד מאוד פשוט, ואני אגלה לכם סוד, הוא עובד גם היום. טנק צריך למצוא עמדות מול האויב. איזה עמדות? עמדות של רמפות או כפלי קרקע. למה? כדי שלא יזהו אותו. אבל כפלי הקרקע האלה צריכים להיות מספיק מישורי או מספיק מתונים כדי שהוא יוכל לעלות לעמדות, לראות, לשפר ולעלות במקום אחר. כלומר, תרגולית מאוד מאוד פשוטה. פוקד המפקד, צוות אנו עולים לעמדת תצפית, נהג התקדם, מתחיל לעלות ברמפה, הוא צריך לעלות זחל זחל כדי לא לעלות השן, כי אחרת האויב יראה אותו. ברגע שהתותחן מזהה ככה את השטח, אז נהג עצור, נהג התקדם, עולים לרמפה, יורדים, משפרים. הרמפות היו מוכנות מבעוד מועד מול הסורים. כל טנקאי ידע, טנקאי סדיר שנמצא פה בכוננות ברמת הגולן, ידע, ויותר נכון כל מטע, כל מפקד טנק, אבל ביקשו גם מהחיילים לדעת לאן צריך להגיע. כלומר, טנקאי, כשאתה מאיר אותו באמצע הלילה, אתה שואל אותו מה הדרך לרמפות, ואם הוא לא ידע, הוא יקבל שבת. כלומר, זה הסטנדרט עד היום. אז הוא נמצא פה באחד הבסיסים ברוויה, שנמצא בסינדיאנה, או שנמצא ב... אני יודע, ליד כנף שם, מה שנקרא רומח. לא משנה, הוא יודע את הדרך לרמפה שלו. איפה, הוא צריך גם לדעת איפה השכן שלו יהיה. הוא צריך לדעת איפה המגד יהיה ואיפה המח"ט יושב. פה, ברמת הגולן, ערב מלחמת יום הכיפורים, יושבת חטיבה סדירה, חטיבת ברק, עוצבת ברק, חטיבה 188, בפיקודו של איציק בן שוהם, ויש פה שני גדודים. גדוד 74 שמיועד לרמפות שנמצאות בצפון, מצפון לנו, מצפון, אנחנו נמצאים ממש על התפר, אזור הוורדות, אזור החרמון, אזור הכפרים הסורים, בפיקודו של יאיר נפשי, גדוד 74, גדוד שר, כך הוא נקרא, והגדוד השני, גדוד 53, נקרא סופה, גדודו של עודד ארז, נמצא מפה ודרומה, קו הטילים הדרומי. כל אחד יודע לאיזה רמפה הוא צריך להגיע. בנוסף, נמצאת פה עתודה של חטיבה 7 בפיקודו של יאנוש בן גל, כלומר מנהל החטיבה, ראש החטיבה, מפקד החטיבה, וגם לו יש כאן שני גדודים. גדוד אחד יעלה בהמשך. הגדודים שלו זה גדוד 75 בפיקודו של יוס אלדר, היום הוא ראש מועצת המכינות. גדוד 77 בפיקודו של אביגדור קהלני. וגדוד התודה שהוא לא שייך לא ליאנוש ולא לבן שוהם, שעולה לגולן בגלל הכוננות, זה הגדוד של הקמת קק"ש, של קורס קצינים, קורס הפיקוד, ולגדוד הזה קוראים גדוד 71 בפיקודו של רץ. רטס, תודה. משולם. יפה, תודה רבה. הוא למד עם אמא שלי בכיתה ברומניה. אה, באמת? הנה, יש לנו פה.
והגדוד הזה הוא גדוד שמוכן לכל פעולה. יש את גדוד הסדירים. זה משתנה מאוד. היום בגדוד יש לך בסך הכל 35 טנקים, 36. זה הסדק גם ב-73, אבל לא כל הטנקים פועלים תמיד. תמיד יש אחד בתיקונים, תמיד יש צוות חסר, הוא ברגילה, הוא פצוע, הוא בחופשת מחלה, בסדר? הוא בחול. לכן זה משתנה. יום כיפור הרבה לא עבדו. יום כיפור הרבה לא עבדו, בהחלט. זה ככה פחות או יותר סדר הכוחות. מי שנמצא בכוננות, המפקד הראשי של רמת הגולן בכוננות, הוא יצחק בן שוהם, מפקד חטיבת ברק. מי שאמון, האוגדונר שאמון על המרחב, קוראים לו רפאל איתן, אנחנו מכירים אותו בתור רפול. ותמיד יהיה מרחב של חיר שנמצא בו מוצבים גם היום. זוהי חטיבה 820, שבעצם הקו של כל הטילים, של כל המוצבים, שייך לחטיבה 820, מאזור תלסקי, אזור נחל גולן שאנחנו מכירים, ועד לכפרים הדרוזים, אזור החרמון. זה פחות או יותר סדר הכוחות, מתווספים לפה סוללה פה וסוללה שם של תותחנים. זה סדר הכוחות שנמצאת ברמת הגולן. שבת, יום הכיפורים, החבר'ה בתפילה. עכשיו אני ככה, שוב, אני הולך לחלק האישי. אבא שלי בגרעין ממקימי מושב נוב. מושב נוב אז היה מושב של רווקים וקצת רווקות באזור רמת מגשימים, כלומר פלא מזרחית לרמת מגשימים. אבא שלי שריונאי, ובאים לתפילה והוא שומע זחלים, כמו מי ששומע זחלים של טנק, שומע זחלים של 10 טנקים, מי ששומע זחלים של מאות טנקים, אפשר לשמוע את זה. בתור שריונאי הוא מבין, הוא אומר לחבר'ה, חבר'ה, זה לא שלנו. זה לא שלנו. כי הוא שריונאי, הוא מכיר. בסדר, הוא שומע את הזחלים, זה לא שלנו. זה לא השוטקל שאני רגיל אליו. גם את נעימת המנוע. גם את נעימת המנוע, כן. שרשרות ברזל. שרשרות ברזל, שונה, זה לא שלנו. מרמת מגשימים נשלח ג'יפ כדי לבדוק מה קורה בצד המזרחי. אבא שלי אומר שאני שומע את היריות. הג'יפ הזה לא חזה, 5 בחורים ובחורות נהרגו כולם. אבל הייתה תצפית בתל סקי. מה? הייתה תצפית בתל סקי. בתל סקי, ששלחו אותם יום קודם. נכון. הם לא דיווחו? כל הנושא של הדיווח, כל הנושא של ההבנה מה קורה. אני רק אגיד, רק יומיים אחרי הכריזו על מלחמה. כלומר, כשיצאו היו בטוחים שיוצאים ליום קרב. כלומר, כשיצאו לדרך עם הטנקים 188, אז הם פחדו על הכבישים. אסור להרוס את הכביש, כי אנחנו ביום קרב. הרבה כסף, נכון? זה תשתיות ו... לא פשוט. אחרי, בשתיים בלילה, בשתיים בצהריים. זה התפגש עם זה שחק העילה לפני יום שישי, בתקווה שתבא לצפון. נכון, הייתה כוננות. התכוננו ליום קרב. בסדר? יום קרב, אני אסביר. בשנות ה-70, כולנו מכירים, או סוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, מלחמת ההתשה. מלחמת ההתשה זה בעצם ארץ המרדפים בבקעת הירדן, עזה, מצרים, אני מזכיר, ופה זה מתבטא בעיקר בימי קרב, כלומר איזושהי התקפה סורית, בדרך כלל, ונוסיף את זה לאופוריה, כמה טנקים, כמה מטוסים נופלים, פותחים שמפניה, הצלחה מאוד מאוד גדולה. כלומר, החבר'ה אומרים, יש פה כוננות, מתכוננים ליום קרב, אולי יהיה פה איזה ניסיון לכבוש איזה מוצב ברמת הגולן. אבל לא יותר מזה. יש באמת בדרג הפיקודי מחלוקות, בן שוהם אומר יום קרב, יאנוש בן גל אומר, אולי כן הם הולכים למלחמה, אבל אף אחד לא אומר בריש גלי, חבר'ה, הולכת להיות פה מלחמה. שתיים בלילה, החבר'ה כבר ברמפות,
שתיים בצהריים, חבר'ה כבר ברמפות, הרשע שאי אפשר לתאר. כל רמת הגולן מופגזת. אבא שלי ואנשי רמת מגשימים נמצאים במקלט, ישנים מנוחת צהריים, אתם יודעים, אחרי בין שחרית מוסף למנחה ביום הכיפורים, וניתנת להם פקודה, חבר'ה תברחו וכמה שיותר מהר. מי ברכב, מי ברגל, 10 אנשים ברכב, נוסעים מזרחה. אבא שלי מתארגן עם גדוד המילואים של 188 למטה. אני רוצה לדבר ככה על מה שקורה כאן. אזור פתחת גודנה, שולחים כוחות בעיקר לחלק הצפוני. החששות הגדולות וההתראות הגדולות היא על כניסה ועל פריצה דרך, מה שנקרא פתיחת קונטרה, ולכן הכוחות נשלחים לשם. ומכאן, ממש מהציר הזה, מה שנקרא ציר קודנה, מתחיל המאבק הגדול בין הגדודים. קודנה זה שם במפת קוד? קודנה זה, יש שם כפר ערבי לא רחוק מכאן נקרא קודנה, יש שם תל ארכיאולוגי, סליחה, תל געשי שנקרא קודנה, וזו פתחה מאוד מאוד גדולה שבכלל לא חלמו שטנקים ינסו לפרוץ ממנה. כלומר, סמכו על תעלות הנומטט, סמכו על המיקוש הרב שהיה שם, והמלחמה הגדולה מתנהלת בדרום, בדרום רמת הגולן. זה מה שנקרא חושניה? הגדוד... חושניה? חושניה זה המקום, זה המקום קצת יותר פנימי, יותר בעומק של ישראל, אבל הם הלכו לשם כדי להתארגן, כשהמטרה היא, מה המטרה? נפח. כלומר, להתארגן לפני התקפה של נפח. היום אנחנו יודעים בדיעבד שהרעיון היה בעצם שנפח תיכנע. כלומר, יש פה עניין של להכניע אותם שירדו על הארבע. כלומר, לא להיכנס לתוך הבסיס, אלא לבוא מצפון, מדרום, מזרח ומערב. לחתר את נפח, ואני אגיד אפילו שהם לא היו רחוקים מזה. כלומר, כשגדוד 82 מסתפך לבן שוהם ואחד ממנהלי הגדוד שמה, אחד מהמפאים, מדווח לבן שוהם שהוא מזהה כוח של T-62 שזה למעשה, בוא נגיד לך, הטנק המשופר הטוב ביותר של הצבא הסורי, מגיע כמלקחיים באיגוף מערבי, כולם מבינים וגם בשואה מבין שהנה עוד רגע הם מגיעים למטרה שלהם. עודד ארז, מפקד גדוד 53, נאבק פה באור שיניו, טנק אחרי טנק נופלים, פצועים, הרוגים, והוא למעשה מצליח להיכנס רק בלילה את מה שנשאר מהגדוד בתל פארס. עכשיו תראו את תל פארס, קשה לראות, זה מאחורי אלון לבנון שאנחנו רואים, אפשר לראות את תל פארס. התל הזה. עודד ארז יושב בלילה למרגלות תל פארס, פה כל הפתחה טנקים עוברים, ברק עם גדוד 82 נמצא טיפה אחרי האגם שאנחנו רואים על ציר הנפט, ופה בשטח נמצאים סורים. כלומר, עודד ארז נמצא בצד הדרומי של הסורים, והגדוד של ברק נמצא בצד הצפוני. ומי שצריך לנהל את המערכה שיושב בפיקוד הוא איציק בן שוהם, כי החבר'ה בקריה. כלומר, חופי בקריה, יושב עם הרמטכ"ל, אלוף פיקוד צפון, רפול, מפקד האוגדה, יושב בקריה, ומי שיושב בנפח ומנהל את הכוחות יהיה איציק בן שוהם, מפקד החטיבה. איפה החטיבה שלו נמצאת? גדוד אחד תחת פיקודו של יאנוש, גדוד 74 בבוסטר, מה שנקרא עמק הבכה, שולט על עמק הבכה. גדוד אחד, 53, עודד ארז תקוע למרגלות אל פארס, והגדוד של קמת קקש נמצא פה, או יותר נכון קצת מערבית לנו. כל זאת התמונה שאלה אנחנו מגיעים בלילה.
כשבלילה מגיע חופי למה שנקרא לבור, לנפח, שואלים את, קודם כל אומרים לברק שאף סורי לא יעבור, שואלים את ברק מה קורה, הוא אומר לא קורה שום דבר. הראשון שיגלה את הקטסטרופה יהיה מפקד פלוגה זין, מגדוד 74, שעזב לצורך לצאת לאוניברסיטה, שמע שיש מלחמה, הגיע, גייס כמה פצועים, כמה טנקים הרוסים למחלקה, והוא יוצא לדרך. אומרים לו טיסה לכיוון ציר הנפט. הוא יוצא מנפח לכיוון ציר הנפט, והוא נוסע. עכשיו הוא מבין שיש מלחמה, אבל הוא לא מבין מה גודלה. הוא לא מבין כמה טנקים נכנסו, כי אף אחד לא נתן לו דיווח. והוא נוסע על ציר הנפט, מי שמכיר את ציר הנפט, זה ציר שעולה, יורד. אתה עולה עוד פעם, יורד. עולה עוד פעם, יורד. הוא עולה זחל זחל, מנסה לזהות את השטח שנפתח, ומתחיל לרדת. שוב פעם זחל זחל, עד שמגיע מולו טנק של חטיבה סורית 51, הוא משחיל את הטנק, הוא מטפס, באיזשהו שלב הוא עובר מציר הנפט, שימו לב, הוא עובר מציר הנפט, פונה מזרחה, כי הוא מבין שאולי יבואו עוד טנקים, הוא פונה מזרחה, עולה לעמדה מעל חושניה, הוא רואה את חושניה וחושכות עיניו, הוא רואה שם חטיבה טנקים 51 יושבת בחושניה. הוא מדווח את זה לפיקוד, ואז גדוד המילואים הראשון מגיע. גדודו של רן שריג, אנחנו נראה את האנדרטה של אח שלו בהמשך הדרך. רן שריג שולח גדוד, אומר לו תעלו כמה שיותר מהר. כמה שיותר מהר תעלו, הגדוד הראשון שמתארגן זה גדודו של עוזי שני. הפלוגה הראשונה שמתארגנת בתוך גדודו של עוזי שני תהיה של אמנון שרון. הם יוצאים עם 10 טנקים, איך שהם יוצאים מהמחנה 3 טנקים לא זזים, ועם 7 טנקים הם מגיעים לנפח. שמחוני, שהוא קצין האגם, אומר הביאו 7 גרוטאות, אבל אין מה לעשות, תעלו, כי רמת הגולן במצב בכי רע. איפה זה בערך נפח כיפור? אוקיי, אז אני אראה. אלוני הבשן, בני צפת, בסדר? אנחנו הולכים למרחב הגדול, מרחב סינדיאנה, אפשר לראות את הבריכה הגדולה, בריכת סינדיאנה. אפשר לראות את החורשה, ומיד אחרי החורשה זה אזור נפח. ציר הנפט חותך לכיוון חושניה, אנחנו בדרכנו לחושניה, והוא פשוט ממשיך, מתחיל את ציר הנפט. עכשיו, ציר הנפט זה מצפון לדרום. כלומר, מאזור נפח לכיוון חושניה, לכיוון רמת מגשימים. ולתוך סוריה. עם השעון, אני שנייה, נסיים, לא נסיים, נשאיר אתכם במתח ו... גדודו של עוזי שני, פלוגתו של... שר פה שבת, אפשר לעצות אצלי. אמנון שרון מתקדם, כוח צביקה מנסה לחבור אליהם, לא כל כך מצליחים, וצביקה בטוח שאם הם היו בפיקוד, אז מן הסתם אמנון שרון קיבל את הדיווח על מה שקורה מבחינת הטנקים. דיווח הוא לא קורה, ומה שקורה במרחב ציר הנפט לאמנון שרון ולעוזי שני ולגדוד הראשון של המילואים שמגיע למערכה ברמת הגולן הוא בכי רע. ואז נדבר בהמשך. בואו נתקדם. הלאה, אנחנו נמשיך במצפור אנדרטה שעשו ליוסף שריג, אנדרטת אור ירושלים, שם נמשיך את ההדרכה. פה אני רוצה, בגלל ששאלו אותי ככה על המרחב הגיאוגרפי, ובאמת נחשפנו קצת לטילים הגעשיים הנמוכים יחסית שנמצאים בפתחה, אז מה שאנחנו רואים זה ככה: אנחנו ירדנו מרכס החזקה לפתחה, ממש מולנו תל געשי בשם תל אבס. איך? אבס, אחריו תל עקשה, ואחריו, אחרי הפתחה אפשר לראות את תל סדנין. סדנין זה זה שאני מצביע עליו ב-90 מעלות.
כשנתחיל ללכת ותסתכלו שמאלה, כלומר מזרחה, תראו באיזשהו שלב תל געשי בולט. נמצא כבר מעבר לגבול, נקרא תל קודנה. אם נמשיך, אולי, אני לא מבטיח, נראה תל הרבה הרבה יותר גדול, שנקרא תל חרה, וכשמו כן הוא. כשביצעו את ההבקעה, אז באמת ניסו לכבוש אותו מספר פעמים, היו שם אבדות, תל חרה, כמו שאמרתי, כשמו כן הוא, אולי נראה ואולי לא. הוא הבולט מכולם. כלומר, אם תראו תל בולט מכולם מזרחה, תדעו שזה הוא תל. הוא לגמרי בסוריה. לגמרי בסוריה. קודנה נמצאת, וזה שאלו אותי, תסתכלו על הגדר, אתם רואים את הגדר עולה? מעבר לגדר, זהו שטח ששייך למדינת ישראל. לא מסתובבים בו, יש מוצבים, כמו המוצב שאנחנו רואים עכשיו מולנו, מוצבים שיש מפתח לקצין האגם, כמבצע, ממש פקודת מבצע, יוצאים חיילים, עושים איזה מין פתיחת ציר בתוך המוצב, בשטח, כמו בית שם, בשטח מובלט, וחוזרים חזרה. למה העבירו את הגדר ממערב לעד? זה מין גדר ביטחון כזאת, בסדר? זה מין גדר, אפשר לראות אותה גם בירדן, במצרים לא, כי זה הגדר כמו הגדרות שאנחנו רואים מאחורינו. אז בעצם גדר שהיא באה לתת איזשהו מרווח ביטחון, בטח באזורים שיש בהם יישובים. לצערנו הרב בגבולות שקטים, גם כן איזושהי שעננות, פחות מבקרים במקומות האלה, ולכן בהרבה מאוד מקומות הניחו מטעני חבלה ודברים מהסוג הזה. רואה, המוצבים לא מאוכלסים. המוצבים לא מאוכלסים, הם בדרך, מה שנקרא מוצב חודר. בדרך כלל, אם זה קצת יותר דרומה, באזור של הרוקד, שלמעשה מהווה הרוקד, אנחנו ממש נמצאים תכף באגן העיקבות שלו. זה ואדי מאוד מאוד עמוק שמהווה גבול טבעי בין סוריה לבין ישראל. שם אתה רואה הרבה מאוד רועי צאן שבתקופות מסוימות באים, מתקרבים לגדר, רושמים. לפעמים אתה רואה שהוא לא נראה כמו רועי צאן, כמו אוסף מלם, אוסף מודיעין, בודק את סדר הכוחות, בסדר? כלומר זה מה שנקרא שטח שהוא מוצבים חודרים, מין מובלעות כאלה שהגבול הוא קצת יותר פנימה, קצת יותר לעומק. זה מה שאנחנו רואים כאן. שאלו אותי על המאגרים. מה זה המאגרים האלה? טבעיים, לא טבעיים? המאגרים האלה, קודם כל מי שאמון עליהם, מי שמתחזק אותם, זה הקרן הקיימת לישראל. האם טבעיים? לא, הם מלאכותיים. אבל מה עם המים? המים טבעיים. בואו אני אסביר. אנחנו נמצאים פה במרחב גיאוגרפי של מי תהום. מי תהום שאי אפשר להפחית מחשיבותם. המי תהום האלה לא מתחילים ונגמרים פה מתחתנו, הם נכנסים עמוק עמוק לתוך סוריה. סוריה שומעים אותי, אני מקווה שלא. סתם. הם יודעים. אבל הם עסוקים במלחמות. גם מי שיודע להוציא את המים האלה ובאמת להביא אותם כלומר לתאר אותם בצורה נכונה, זאת מדינת ישראל. האם אנחנו מנצלים? אנחנו מנצלים הרבה מאוד מהעיקבות פה, מהמי התאום שנמצאים כאן באזור. הרבה מאוד שנים זה לא דובר, באמת כדי לא להכניס את הצד הסורי. היום זה כבר מדובר בריש גלי. יש פה מתקני שאיבה ושואבים מהמים. מעבר לכך, דיברו על באמת הגולן סמל לגשם. אני יכול להגיד על אבא שלי שהוא חקלאי, יש לו מטעים פה של אפרסקים ותפוחים ומישמישים ושזיפים, שהוא משלם הרבה יותר כי חסר מים בגולן. חסר מים. כלומר, גם כשיורד גשם עם כל המאגרי מים? עם כל מאגרי המים.
מאגרים ריקים. מאגרים ריקים, ביחס, ביחס למה שאנחנו מכירים הם ריקים. אבל היום יש לנו הרבה... אבל, הרגע, אבל שנייה, אני אגיד לכם משהו על המאגרים. מה הרעיון של המאגרים? הרעיון של האגמים פה שאתם רואים, המאגרים, זה לקחת את המרחב שלמעשה מהווה אחו, מהווה איזשהו אגן עיכבות לנחלים שאנחנו כל כך אוהבים ברמת הגולן. היהודיה, והזוויתן, והדליות, והבזלת. כל הנחלים שאנחנו מבקרים בהם, זה אגן העיכבות. לפני שמחלחלים או זורמים לנחלים, בביסות מבוקר, אנחנו מתעלים אותם למאגרים. יש קשר בין מאגר למאגר. יש פה עשרות מאגרים שמחוברים אחד לשני. כלומר, המים זורמים ממאגר למאגר, והקק"ל מבקרים, ולא רק שהם מבקרים, הם יודעים על כל אגם, על כל מאגר, מי החקלאים שמשתמשים בו. וכמה מכסה יש להם בשנה. ואם הם ישלמו מעבר למכסה, או אם ישתמשו מעבר למכסה, הם ישלמו הרבה יותר. ולכן החקלאים, כשאין גשם, אז המאגרים מתרוקנים. תמיד יהיה מים. השאלה, מאיפה לוקחים, כמה ומתי. כלומר, זה שהאגם הוא מלא, זה לא אומר שיש הרבה מים. כלומר, יש פה משחק מאוד מאוד, מאוד, מאוד מאוד זהיר, מאוד מאוד מורכב. אחרון האגמים נמצא, זה נמצא מאחורי אבני איתן, נקרא מאגר חיטל, הדרומי ביותר. שנה אחת מאוד מאוד גשומה, מי שזוכר, ליד מרום גולן, אחד האגמים עליו הציף את מרום גולן. השנה הגשומה ביותר, 92 על אותו, נכון? שפתחו את הסכר של גניה. שפתחו את הסכר של גניה, 92. זה יופי, תגיד, על יד מרום גולן זה מאגר או סתם? אגם, חלק מהמערכת. כן, כן, עלה על גדותיו והציף את מרום גולן. אז זה פחות או יותר. אני אגיד שהגולן מתבסס בראש ובראשונה על חקלאות, ואני אגיד לכם סוד, בעשר שנים האחרונות, או בחמש עשרה שנים האחרונות, שהציעו למושבים ולקיבוצים כאן, להיות, כלומר לשנות את השם, ממושב חקלאי למושב חקלאי תיירותי, ואז יהיה אישור ואפילו קצת סבסוד לצימרים, לטרקטורונים, לאופניים. מי שהלך רק על תיירות, נפל. החקלאים, חקלאים, שמתפרנסים בחקלאות ושמו איזה שני צימרים, הרוויחו בגדול. כלומר, עדיין השורש הוא חקלאי. ראש המועצה, ויש עליו גם ביקורת בגלל זה, אלי מלכה, הוא פושר רציני, אבל הוא חקלאי. אז, כלומר, הייטק לא תראו בקצרין. מה? חקלאי פיקח או לא פיקח? פיקח. אבל הוא פלח, כלומר, הייטק עדיין הוא לא יצטרך להביא. אבל מה שכן, החקלאות פה מתפתחת בצורה בלתי רגילה. ההתיישבות בגולן מתבססת על חקלאות. או חינוך. בתי ספר פה צומחים לאיפה או לאיפה. או חקלאות או חינוך. אם אתם לא חקלאים ולא אנשי חינוך, שערו במרכז הארץ. יש עוד ענף, גידול ילדים. גידול ילדים. ואני אומר את זה בצער רב בתור בן הגולן. אין פרנסה, כלומר מקום קשה, לא פשוט, יש כאלה שנושאים, בסדר, כרמיאל, אבל איכות חיים תמצאו פה בכמויות. אז אתם באים אל הגולן סתם. הדמוגרפיה הולכת, יורדת, או לא? הדמוגרפיה הולכת, אבל בצורה מאוד מאוד איטית, הביאו לפה מכללה, מכללת אוהלו בקצרין. הביאו פה מכללה, מכללת אוהלו מאזור טבריה, מאזור כנרת שם. צמח. כן, דרומית למכללת כנרת. ומה הם לומדים שם? חינוך. כמה יש יהודים ברמת הגולן? אני לא יודע מספרים. אני לא יודע מה. לדעתי קצת פחות. כן, אבל... משהו כזה. הקרדיט לרמת הגולן זה הנושא של היין,
ששם תפס תאוצה בכל הארץ. העקב הראשון שהביא את השיטה מקליפורניה של במקום, כמו שעשינו את הטיולים בבית ספר במעמקים של יקב קרמל מזרחי או בראשון או בזיכרון יעקב, אז הוא עבר בשיטה העליונה עם המכלי נרוסטה, עם הדופן הכפולה, ושם מבסטים את המים לפי את הקירוש של המים, איך צריך תהליך התסיסה. היקב הראשון פה ברמת הגולן, זכיתי לעבוד שם וגם לסכל פה הרבה את הקרקע כדי להכניס בוצרת לתוך הקרמים, ובזכות זה כל הארץ עכשיו מלאה ביין, וגם השומרון והנגב, בכלל מדהים איך שגם בנגב התחיל עכשיו להתפתח. למרות שבנגב, מי שלא יודע, סליחה שאני מדבר לנגב, השיטה שם, הכפנים חוזרים לשיטה האנטיקה של הדליה יותר. מה זה אומר? שהטל יורד על העלים של הגפן, ואז הוא, בגלל שהוא בהדליה, אז הוא נשפח ישר לשורשים של אותו גפן עצמה. אגב, עקבי רמת הגולן זה קבוצה של מספר יישובים וקיבוצים שמהם מביאים גם את היינים, גם את הגפנים עצמם, ובאמת איזשהו תאגיד שמאוד מאוד מצליח, ממותג מאוד מאוד טוב. אני יכול להגיד שאזור התעשייה בקצרין באמת מתפתח, וכן יש ניסיון להביא מפעלים ומפעלים תיירותיים. מה? זה הציפור? זה חיוויי. חיוויי. אתם יודעים איך אני יודע? לפי ה... תסתכלו על הבטן שלו, היא קצת לבנה מנומרת. וזה חיוויי. אגב, הוא מתפרנס בעיקר מנחשים. נחשים. כלומר, מאוד מאוד... תסתכלו על חיוויי, הרבה פעמים תראו אותו עם כזה נחש, יורד לו מהמקור או מה... מהרמית, חיוויי זה? נחש. נחש, אז הנה, כן. יפה, הסתדר לנו טוב. יפה. טוב, אנחנו ממשיכים. בוא נעל שבת בגולן, אה? אוקיי, אז אני לפני זה אתן ראשי פרקים. קודם כל הסיפור של יוסף, שהוא מתחבר באופן מאוד מאוד אישי, כי הוא עלה פה עם גדוד 39, גדוד המילואים של 188, בעצם הגדוד השלישי של בן שוהם. ובאמת סיפור שהוא סיפור מרתק, אישי, נראה אם נצליח לגעת בו. יש לי פה עוד חוב שאני חייב לכם, מה שהתחלתי למעלה והבטחתי באנדרטה לסיים. ועוד משהו קטן, אפשר לראות פה את הרמתניה, זה התל, הגבעה שנמצאת, לא, הגבעה שנמצאת מולנו זו פזרה, גבעת פזרה, אבל אחריה תראו שתי, מין שני רכסים, מין רכס כזה, בסדר? מה שנקרא רמתניות, וממש מתחת ראינו מלמעלה את אגם בני צפת, וראינו את גבעת בני צפת, ואמרתי שאני אספר, ולא רק זה, הבאתי פה בתיק איזשהו ערך נוסטלגי. העיתון המקומי של רמת הגולן היום נקרא שישי בגולן. לצורך העניין כמו... הבאת במייל כל היום. כן, שישי בגולן אתה מקבל במייל. כמו ארץ בנימין וכמו עיתון אזורי. אז ההורים שלי שומרים את ממש את כל העיתונים מאז הראשון. ואתמול בלילה, באחת בלילה, אשתי אמרה לי, אסף, אתה צריך לקום מחר באיזה שש, מה? תלך לשאול כבר. ואני עומד עם ככה איזה מין ערימה כזאת של שישי, לא קראו לזה שישי בגולן, ארץ הגולן, תכף אני אראה. וחיפשתי את המאמר הזה, והמאמר הוא על מחקר של בני צפת שהקימו את המושבות ברמת הגולן, וממש מחקר שבדק מי הצאצאים, עם ממש לנסות להביא אותם חזרה לפה, לאדמות שלהם ברמת הגולן. אז אני תכף יוציא, אם נספיק לדבר על בני צפת, ואז זהו, ואז מפה נמשיך. רק ככה כדי לסבר את האוזן, תראו את חושניה, אתם רואים את המסגד? ממש מול איפה שהאצבע שלי מורה, זה האתר שאליו אנחנו מיועדות פנינו. בין העצים.
כן, בין העצים אפשר לראות מסגד. זו איכו שנייה. כן. דיברתי עם ערן, הוא אמר שהוא יבוא. אז יש לנו גם מוטו, מצוין. אנחנו הולכים, ממשיכים, חוצים את הכביש ומגיעים לשמורת אירוס הגולן. אמנם שמורת אירוס הגולן, אני לא מבטיח שנראה שם אירוסים, בסדר? לא מבטיח, נקווה. מבחינת עונה עוד יכול להיות, אבל אני אומר, זה שיש שמורה וכתוב, נקווה, אבל פריחה משגעת נראה שם. בסוף השמורה, אנחנו נלך בחלק הדרומי של השמורה, בסוף השמורה נגיע לחושניה, ושם נסיים. אז קודם כל, החוב שהתחיל מלמעלה, מהחזקה, אנחנו נמצאים ממש בפתחה, כמו שאתם רואים, חצינו את הפתחה. הגענו, עשינו פאוס, כשעודד ארז, פקד גדוד 53, נמצא למרגלות אל פארס. הגדוד של ברק, גדוד 82, מה? לא, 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 לכיוון הזה, בסדר? לא רחוק מכאן, אנחנו לא רואים בגלל הכפל קרקע, לא רחוק מכאן. על ציר הנפט בדרך מנפח, כלומר ממערב, שולט חיים ברק ומדווח שהוא לא רואה סורים. ועל ציר הנפט, מהאזור הצפוני, מכיוון נפח, מגיע, אמרנו, כוח צביקה. כוח צביקה מגיע ומחפש תצפית, הוא מגלה מה שהולך בחושניה וחושכות, חושניה וחושכות עיניו. לא, לא, זה בהתחלה שני טנקים ואז זה שלושה טנקים. בן שוהם, כשהוא יוצא בלילה, באיזשהו שלב הוא מצטרף לצביקה, והוא ביחד מנהלים את המערכה. הוא עובר שלושה טנקים במהלך ה-24 שעות שלו. צביקה. צביקה, כן. כלומר, לפעמים הוא יכול להיות עם גדוד, הוא יכול להיות לבד, וזה, עם השעות הנוקפות זה משתנה. סיימנו כשאמנון שרון, מפקד פלוגה הראשונה, זה חייבים לציין, שעלתה לרמת פלוגת המילואים הראשונה שעלתה לגולן, בלי תאום כוונות, שלא לדבר על זיווד, עם שבעה טנקים, הוא מגיע לציר הנפט, ומה שאומר אמנון, מה שאומר צביקה, שמבחינתו הוא בסך הכל הגיע קצת לעזור, זה הנה מגיע מגד, הוא בטח עבר איזשהו תדרוך בנפח, חופי כבר הגיע למקום, אז בוא נחבור ואתה כבר יודע מה קורה. אז לא תדריך ולא שום דבר. רפול הלחיץ את נחום, את רן שריג, אחיו של יוסף, מפקד חטיבה 179, חטיבת המילואים הראשונה שעולה לגולן. תצא, תצא, תצא. מין גדוד מוקטן כזה. חצי מוכן, אומרים להם תעלו לרמה, מגיעים לנפח, אומרים להם תצאו לשטח, וזה המצב שאליו הם מגיעים. כלומר זה, כלומר חוסר הידיעה הזאת, ככה הוא יוצא לשטח, וככה גם הוא נפגע ברגע שהוא מגיע לציר הנפט. טנק אחרי טנק אחרי טנק, נהרגים, פצועים, חמישה טנקים שהסורים משחילים, מוצא את עצמו אמנון שרון, שרו על הרצפה, בלי פלוגה, בלי טנקים. טנק אחד מחלץ לאחור, ביחד עם עוזי שני ונפגעי הגדוד הראשון שמגיע לרמה. צביקה גרינגולד, הטנק שלו נפגע, הוא עולה על טנק אחר של אחד המטקים של הגדוד וממשיך לנהל את המלחמה. אמנון שרון ייפול בשבי הסורי, ורק אחרי הסכמי שביתת הנשק, אחרי שישבנו בבובלת הסורי במשך כמעט 9 חודשים, הוא יחזור למדינת ישראל כועס מאוד. כועס מאוד, ובאמת אנחנו יודעים על יריבות מאוד קשה. לא מזמן הייתה אפילו כתבה, כן צביקה היה גיבור, לא היה גיבור, הוא כן דיווח, הוא לא דיווח. אתם יודעים שסביב קרבות יש אחרי זה הרבה מאוד, כלומר אנחנו אומרים, תחת הפלורסנטים ולכתוב, אז אפשר לחקור ואפשר... אז זה פחות... למה הוא חזר כועס? כי למעשה לא היה, קודם כל לא הייתה הכוונה כמו שצריך של הכוחות של אמנון שרון ועוזי שני. מעבר לזה,
יש על זה פרק, אני אראה לך בעל בלימה, שווה להכיר. בסדר? נמשיך. כן, רצית להעיר משהו? אוקיי. ולמעשה ככה הגדוד המילואים הראשון שעולה לרמה... למה גדוד עם חיים? חיים סבתא? לא, זה שלב הבא. לאט לאט, רק באמצע הלילה, אני מדבר אתכם על השבת בלילה, מוצאי שבת, הפיקוד מבין שהמצב פה באזור הזה שלנו, באזור חושניה, הוא קטסטרופלי, ובאמת מנסים ללחוץ כמה שיותר את הגדודים. מצטרף גדוד, עולה, מצטרפים איזה כמה צוותים, עולים, אנדרלמוסיה שאי אפשר לתאר, וחופי, מפקד של הפיקוד צפון, אלוף פיקוד צפון, אומר לבן שוהם בחמל, קדימה תוכה, תצא לדרך. חופי יושב בנפח, בנפח איציק בן שוהם יושב בנפח, חופי עולה בהתחלה לנפח. קורמי הקריה הוא מגיע לנפח. רק אחרי הוא יעלה לארקנן, לפיקוד צפון. בשלב הראשון של המלחמה... הוא בנצרת עדיין. מה? הפיקוד היה בנצרת עדיין, הוא עלה בכנען. לא, אבל הוא עלה לכנען. הוא ישב בכנען. הדבר הראשון שהוא עושה, ברגע שהוא עוזב את הקריה, זה להגיע לנפח. הוא נשאר בנפח, שולח את איציק בן שוהם בלילה, אבל כשתחשבו באיזה מצב איציק בן שוהם מגיע ללילה הזה, כלומר הוא מגיע ללילה שהסורים נמצאים באמצע, גדוד אחד שלו תקוע למרגלות התל פארס, הגדוד של חיים ברק עומד ומדווח בהתחלה שאין כלום, ולמעשה גדוד אחד נופל כולו, והיחיד שמצליח לנהל איזשהו קרב שריון בשריון בסורים זה צביקה. והרעיון זה להביא את שיירת הדרגים. שיירת דרגים זה אומר ליצור איזשהו פרוזדור לוגיסטי. הרי צריך לתחמש את הטנקים, צריך לתדלק אותם. והוא עוד חושב שאולי הוא יצליח להגיע לעודד ברק שנמצא בתל פארס. אבל כשהוא מבין מה קורה, אז הוא מבין שהברוך הוא מאוד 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 גדול. וככה מתנהלת מערכה, כשיש ממש מרוץ אחרי הזמן להביא את גדודי המילואים, להביא את חטיבות המילואים כמה שיותר מהר. והראשונים שעולים לכאן זה שתי חטיבות, חטיבה 179 אמרנו בפיקודו של רן שריג, איש בית השיטה, הבן של נחום שריג שהיה מפקד חטיבת הנגב, חטיבת הפלמ"ח, שפיקדה על מבצע עובדה, על מה? על כיבוש באר שבע, זאת שגייסה את הקיבוצניקים לפלמ"ח, את אנשי בארות יצחק, את אנשי סעד. נחום שריג, בנו רן שריג, מנהל פה עכשיו מערכה אחרת ברמת הגולן. חטיבה 179. השני שמצליח לעלות יהיה אורי אור עם חטיבה 769. ואם יש פה שתי חטיבות מילואים מוקטשות... 679. 679. ואם יש פה שתי חטיבות שכלומר אומנם מוקטנות, אז למעשה אפשר לחלק כבר את הגזרה לחלק מחזקה וצפונה ליאנוש בנגה, לחטיבה 7, ומחזקה ודרומה לאיציק בן שוהם, חטיבה 188, ונספח את החטיבות שיהיו תפ"י, חטיבה 179, תפ"י חטיבה 7, וחטיבה 679, תפ"י החטיבה הדרומית, חטיבה 188. מתי יוסי פלד עולה מכיוון מלחמה חטיבה? מה? מוסה פלד? לא, יוסי פלד. מוסה. אני יודע, מוסה. אבל יוסי, מוסה, בסדר. מוסה פלד זה סיפור, אני חושב שבאמת אפשר לזקוף לזכותו של חכה, שיושב כבר בהקנן באיזשהו שלב, הוא מעביר את הפיקוד. כן, מעביר את הפיקוד לאורי שמחוני, איש אגדי, מפקד סיירת אגוז, קצין אגם, והוא למעשה מנהל את השטח. חכה עובר להרקנן, והדבר הראשון, ההחלטה, אני חושב, האסטרטגית והחשובה ביותר, אני חושב בכלל במלחמה, הייתה בעצם לקחת את הפיקוד, לקחת את האוגדה שלמעשה מיועדת מבחינה אופרטיבית לשבת מול ירדן ולתעל אותה
למערכה ברמת הגולן. ואז מוסא פלד יעלה, והוא למעשה, ולמה ההחלטה כל כך נכונה, הוא זה שישחרר את טלסקי, והוא יגיע בעצם לחלק הדרומי של רמת הגולן. ולכן ההחלטה הזאת היא משמעותית, ותחשבו כמה היא נועזת, כי אף אחד לא ידע מה יהיה עם ירדן. אולי גם הם יראו שמדינת ישראל נופלת והצטרפו ואין שם אוגדה. ובאמת אחת ההחלטות האמיצות של חקה להביא את האוגדה של מוסא פלד, ובאמת החטיבות עולות, החטיבות מנהלות פה מלחמה, ובאמת הרבה בזכותם של חטיבות 179 וחטיבה 679 מצליחים איכשהו לעשות איזשהו עיצוב פה של, של המערכה. ובשלב מאוחר יותר, מה שרפול עושה, הוא מחלק את רמת הגולן משתי חטיבות לשתי אוגדות. עולה דן לנר כדי לפקד על האוגדה הצפונית ביחד עם כל החטיבות מילואים שהזכרנו, נוטל את הפיקוד על החטיבה של פפר, חטיבת 4 שעולה דרך כנף, ועל חטיבת 9 שעולה בחלק הדרומי יותר. ועכשיו אני רוצה לגעת בכל הבליל הזה של החטיבות שעולות לרמת הגולן בגדוד המילואים של 188, גדוד 39. ערב המלחמה, כבר כשמתחילים את הכוננות, וספי שגר לו רחוק מכאן באזור עמק החולה ביסוד המעלה, עולה ויושב עם בן שוהם ושואל אותו מה קורה. הבנתי שיש פה פאניקה, הבנתי שיש פה לחץ, הבנתי שיש התראות. איציק אומר לו, אתה יכול לחזור ולחגוג את החג בביתך, אבל תהיו בכוננות. הוא היה בכוננות, ובאמת כבר בצהרי יום כיפור הוא מגיע כדי לארגן את הגדוד שלו. והוא הגיע, נכון. כן, כן, והוא פשוט הגיע, הוא היה חודש לפני מפי פלוגת זין, שהייתה, כן, כן. גדוד 39 עולה ביום ראשון, עולה ביום ראשון לרמת הגולן, חוצים את גשר אריק, והם מטפסים, מי שמכיר את העלייה, יש מספר עליות לרמת הגולן. יש את העלייה של חדנס, מי שמכיר, יש את העלייה לקצרין, יש את עליית היהודיה, יש את עליות, משם גדוד 39 עולה, וחטיבה 9, זאת חטיבה 4, וחטיבה 9 תעלה מעליות של קורסי. וככה הם מחלקים את העליות לרמת הגולן כדי לעצור, כדי שהסורים לא ישתפו ויעברו את הירדן לגליל, ואחרי זה למדינת ישראל, לכל מדינת ישראל. גדוד 39, יוסף שריג היה מפי בגדוד, הוא הגדוד הראשון, בוא ניקח, הוא נפגש למעשה עם הטנקים שהגיעו הכי קרוב לנהר הירדן, או יותר נכון לכנרת. טנקים, מי שמכיר את העלייה של ציר דליות, הם עולים בדליות, לצערם ולצערנו הרב, עוד לפני שהם מגיעים לדליות, מקבל בלילה מסמכוני פקודה, עודד ארז, לנסות לעקוף את חושניה דרך כל הטנקים הסורים כאן ולהתחיל לרדת, כי המצב שלו בכי רע. אגב, בוועדת אגרנט אחרי, כשיחקרו את כל הקצינים, יגידו לאורי סמכוני, איך נתת פקודה כזאת? הם שולטים על מקום אסטרטגי. הוא באמת אמר בריש גלי שזאת הייתה טעות. אבל למעשה עודד ארז עם הטנקים שנשארו לו מגדוד 53 מתחילים לרדת. לצערנו הרב, בראשון בבוקר, כשגדוד 39 עולה, הם נפגשים ונהיה דוץ. כלומר, אלה יורים על אלה. נהרגים מספר לוחמים, באיזשהו שלב קולטים שזה טנקים ישראלים עם טנקים ישראלים. אני יכול לתאר מתיאור של אבא שלי, הוא מתאר מפלה, אנשים פצועים יורדים. טנקים הרוסים, אלה יורדים ואלה עולים. וכבר בסביבות כנף הם פוגשים את הטנק שהגיע הכי מזרחה. מתחיל להיות קרב שריון בשריון ביום ראשון בבוקר. גדוד 39, את מנוחת הלילה שלו, הוא עושה באתר אימונים שנקרא קובט קרה, נמצא באזור יונתן. ומאזור יונתן ביום השני הם משפרים לאזור קשת,
מי שמכיר את קשת, אתם תראו את זה, הנה, אזור קשת, יש שם מוצב צבאי עם איזשהו תל קטן, ומשם הם מנהלים קרבות. יוסף שריג מוצא, אומנם כאן אנחנו רואים את האנדרטה של יוסף שריג, אני יודע, אני צריך באמת לבדוק את זה, שדווקא הוא נכנס, והוא נראה גם משהו לתוך סוריה, אבל כתוב כאן נפל, ובאמת צריך לבדוק את זה, במרחב. התאגיד, התאגיד כאן. התאגיד. יש תאגיד. אוקיי, יש תאגיד. תמשיכו לשים מחל בקלפון. קצר, אני יודע שבתור סוריה, אבל צריך לבדוק את זה, כתוב כאן נפל. אגב, בפריצה של הגדוד לתוך סוריה, נפל וספי, יואב וספי, שניהל פה את הקרבות באמת ביד רמה, ויש ככה תיאור, יום אחד הייתי באיזה מין מפגש כזה של הגדוד, של גדוד 39, שברגע שאמרו שהוא נפל הוא בעצם מנפילה ליד הטנק שלו, רסיס חדר לו מתחת לקסדה, ופשוט תיאור מזעזע של כל רשת הקרש, ברגע שמגד 39 נפל, כל רשת הקרש הייתה שקטה לאיזה דקה דומיה כזאת, משהו ששמעו אותו בקשר, ניהל את הדברים, יואב וספי. אגב, לא מזמן נפגשתי עם הבן שלו, הבן של סוג של קיבוצניק, חזר בתשובה, היום הוא חבדניק, הוא מנהל בית חבד ביסוד המעלה, איפה שהם גרו. יש לו סיפור עם איזה פתק מאבא, סיפור מאוד מעניין. בן גדוד שנכנס פה מהר מאוד לקרבות, ולמעשה מי שטיטה, אנחנו אומרים, טיטה ביום השני את הסורים מחושניה, היו האוגדה של דן לנר, ובחלק הדרומי, כל אזור טלסקי, האוגדה של מוסה פלט, כמו שאנחנו רואים, תיעלו אוגדה שלמה לצורך המערכה הזאת. רק המקרה הדוד של גלעד שליט נכנס פה... שאלה מצוינת. יורם שליט. יורם שליט. יורם שליט, אז סיפור עצוב מאוד. לא, טוב שזרקת, אני ככה, נאסוף את כל הפאזל ואני רוצה ככה בסוף להרכיב איזה משהו, כי זה באמת פאזל שהמון המון פרטים. הסיפור של יורם שליט, אח של... שייך לעכשיו או שייך לסוף הסיור? לא, זה בסדר, ככה ננסה לסגור את זה. אח של יורם שליט, היה בטנקים, יש לה פלוגה של 11 טנקים, בכל פלוגה יש נגמש, קוראים נגמש 9. נגמש התשע למעשה הוא אמון, יש שם כמו חמש צריח וחוליה טכנית, כן? חוליה טכנית. חוליות הטכניות של חטיבה 188 נשלחו לחושניה. אני מדבר איך עדיין לא מבינים מה קורה. אומרים לה, תגיעו, תמשיכו על ציר הנפט, תגיעו לחושניה, ושם תתארגנו, כי הטנקים תכף יגיעו והם יצטרכו טיפול. הוא שם מעל 10 לוחמים, מעל 10 אנשי, לא לוחמים, מעל 10 אנשי חוליה טכנית. והם ישבו שם וחיכו. וכשהם עולים בקשר, וצביקה נכנס לגשר לרשת טופי, שזאת הרשת החטיבתית של 188, אז הוא אומר להם, שואלים להם, מה לעשות, יש פה סורים. והוא ככה כנראה לא ייחס לזה יותר מדי חשיבות. אגב, כששואלים את צביקה, אחד הדברים שאני הכי כואב עליהם וכבר יש לי מצפון עליהם זה החוליה הטכנית הזאת. והוא אומר להם, אני בדרך אליכם, נגיע ותשפרו, אני אעזור לכם אפילו. אבל כשהוא נאבק בטנקים, נמצאים ממש בתוך המובלעת, אז הוא שכח. הוא היה צריך לתת להם פקודה, רק תגיעו. היו מאוד מאוד ממושמעים, והם נשארו. לצערנו הרב, החבר'ה האלה, הצבא הסורי הבין שאין בהם יותר מידע, הם לא ייתנו יותר מידי מידע, זה לא טייסים ולא שום דבר, התעללו בכולם והרגו אותם. אחד מהם היה, סוג של נחטפו, התעללו בהם, אבל הם לא לקחו את ה... השאירו את הגופות שם סמורות. ממש על ציר הנפט, לכיוון חושניה. עכשיו, עד היום יש שם, כלומר, שנים אחרי, סוף שאנדרטה לזכרם של החוליה הטכנית. אירוע קשה, אירוע מאוד מאוד קשה.
באמת סוג של בזבוז, כי יכלו להגיד לה, אבל מלחמה זה חלק חלק מהעסק. ולמעשה האוגדות שמגיעות וחטיבת המילואים נלחמים על נפח בשיניהם. אחרון האנשים שאולי ככה נדבר עליהם, זה איזשהו זרקור, יהיה איציק שואם, איציק בן שואם. שלפי איתם. כן, אפי איתם היה מפקד בכיר בסיירת גולני, במלחמת יום הכיפורים, והטנקים, ממש איפה שאנחנו יושבים, דוהרים לכיוון נפח, ונפח הבית, צריכים להגן על חייהם. זה סיפור באמת של יפי איתם, על זה הוא קיבל גם את גבורת העוז, שהוא עומד עם בזוקה מול גדוד שריון סורי שועט, יורה בזוקה, פוגע בראשון, הראשון נעצר, אחריו בעצם חלקם נתקלים בו, חלקם פשוט אין להם אפשרות לעבור, והוא למעשה עוצר גדוד שלם. חייל אחד, לוחם אחד, עוצר גדוד שלם, ואז הוא קיבל את עיטור העוז. איציק בן שועם, שמנהל קרבות על ציר הנפט, בין ציר הנפט לחושניה, שומע דיווח בקשר של רפול, תגיע לפה כמה שיותר מהר. יש לו שם בליל של טנקים, מחטיבה 179, מחטיבה 769, מחטיבה קצת 188, והוא אומר להם, תנוע אחריי, ובאיזשהו שלב הוא מגלה שהוא נע לבד, לכיוון גדרות נפח. עם פה הביטוי, הסורים על הגדרות. הוא יוצא עם כל הגוף שלו מהטנק, ומרסס את הסורים של הגדרות. באיזשהו שלב הוא חוטף ונופל לתוך הצריח ונהרג. דבר דומה קורה לסגן שלו, סגן מפקד החטיבה דוד ישראלי, אבל באמת בזכות חטיבות המילואים הצליחו להגן על הקרב, כלומר הקרב על נפח, זאת אומרת הצליחו להגן על נפח, ובאמת ביום השני מצליחים לטטא קצת את הסורים ולהחזיר אותם לקווים שמהם הם הגיעו. ואחרי זה באמת יש ישיבה מאוד מאוד דחופה, מאוד מאוד נסערת, ובפיקוד מחליטים לצאת להבקעה. הגדוד של יוסף שריג, של יואב אספי ושל אבי, זהו הגדוד שהגיע הכי קרוב לדמשק, הגיעו 20 קילומטר מדמשק, שאיימו על דמשק. היה לחץ מאוד גדול של הרוסים על מדינת ישראל. בסופו של דבר החליטו לא לכבוש את דמשק, אבל ישבו במובלעת הסורית במשך 9 חודשים. דובר על... אם אנחנו... את זוכרת את זה? בוודאי, בדיוק ילדתי את הבת שלי, הוא היה במילואים פה. במובלעת. אז במובלעת הסורית, למעשה, זה היה, אם דיברנו על גשם שחון, זה היה הגשם הכי פורה שיכול להיות. כלומר, הם חטפו שם גשם, לא היה שריונאים, הם לא יצאו הביתה. היו אנשים במילואים 9 חודשים והם לא יצאו הביתה. כל לפעמים אתה יודע כמה מילואימניקים כועסים, מתעצבנים, 9 חודשים. היו כאלה שהחתימו אותם קבע, היו כאלה שאמרו, אתה רוצה להיות קצין? בוא תעבור איזה הכשרה חודש, תהיה קצין. כמה הם היו בערך? המון. אבל נשארו שם, אוגדות נשארו שם. אוגדות של מילואים. 9 חודשים, גשם מטורף. אבא שלי זכה ביציאה הביתה. 24 שעות, למה? מה? 24 שעות, למה? שמה אתה נולד בעלי. מה? נולד בת. נולדה בת. אני אגיד לכם מה קרה לאבא שלי. אבא שלי הגיע פתאום סמ"פ במילואים שהיה בחו"ל והפסיד את המלחמה. הדבר הכי גרוע זה מ"פ או סמ"פ שמפסיד את המלחמה. צריך משהו. עכשיו הם ישבו במגננים. כלומר, מה זה מגננים? היה אוהל. אגב, הוא מספר דברים נוראים, הוא סיפר, הם ישבו באוהל. היו כאלה ש... מה יש ללכת לשירותים? גם ככה יורד גשם. אין שירותים, אז הכל בתוך האוהל. אז הם החליטו על אוהל של הולכים לשירותים ואוהל שלא הולכים לשירותים. אוהל של הולכים לעשות מקלחת ואוהל של... תנו לגברים לנהל את עצמם 9 חודשים ו... אז הכל היה מגננים, והם ידעו, הם היו בוגרי מלחמה,
והם ידעו שאם אתה עולה למגנן, או אם אתה עולה לרמפה, ואתה נשאר שם יותר מדקה, מה יקרה? יצלפו בך. עכשיו הם כולם, כל הצוות, היה במלחמה, יודע מה זה סורים, עשה לך פי, עלה. והוא יושב, הם אומרים לו, צריך לרדת. את הפקודה לא יורדים. שאילו אותה פגס. התותחה נפצע קשה מאוד. ואבא שלי לא נפטר, הוא קיבל 24 שעות בבית. הוא יצא, וזה זוכר כל הצנחנים שאומר, אתם אלה שפגענו לך בכם בפגז, אבל הפך להיות כבר... נסע לנחלים, אגר בנחלים, נסע, ביקר, נתן נשיקה וחזר למובלט. 9 חודשים ישבו במובלט, אחרי זה מה שנקרא הסכמי הפסקת האש, החלפת שבועים, וככה נגמרה מלחמה מאוד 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 קשה. ודיברנו על יוסף שריג, אחיו רן שריג. ערב המלחמה, חודש לפני המלחמה, היה עוד אח של משפחת שריג, גם ב-188. תאונת דרכים, נפצע קשה, ולכן הוא במלחמה לא השתתף, אבל פצוע ויוסף נהרג. לבית השיטה הגיעו, היה שם 11 הרוגים מלחמת יום הכיפורים. באמת, איך משתקמים מדבר כזה? בכלל, הקיבוצים זה היה משהו... אנחנו מדינה באבל, ברמה מאוד מאוד קשה. אבל אולי אני רוצה ככה לעשות איזשהו סיכום קצר מכל הסיפור הזה, שעץ, דיברנו פה על גפנים, בעיקר חקלאות, עץ שהשורשים שלו מאוד מאוד חזקים, אז גם אם הוא יגדע, זה יצמיח גבעול רענן, והגבעול רענן הזה יצמיח עוד הרבה מאוד ענפים, לפעמים רחוקים מאוד אחד מהשני, מעלים, עם פירות, עם פרחים, שכולם יונקים, את העץ שנקנה תמיד נראה. גלות בבל, גלות רומי, אקוויזיציות, השואה איומה, את העץ שנקנה תמיד נראה, אבל את הענפים הארוכים, אני אומר, לפעמים קצוות אחד מהשני, אבל בסוף שורשים מאוד מאוד חזקים, זה אולי ככה מסר מהאירועים הקשים, שפקדו אותנו במחרת יום הכיפורים. מה? אלון לבנון אמרו. איפה אלון אבשן? אלון אבשן זה יישוב. זה היישוב הזה. על שם האלונים. ובשן כי לחבל ארץ כזה קראו בשן. על שם האלונים. כן. עכשיו אולי... מה? אוקיי, מה מופיע במקרא? יפה, לא הכרתי, יפה מאוד. אני רוצה אולי... בית השיטה הכין את כל נדרי. נכון, בית השיטה את כל נדרי, ולמי שהלחין את כל נדרי, קראו נוח? לא נוח, איך קראו לו? איך? לא. יאיר קלינגל. איך? יאיר קלינגל? אוקיי, יאיר קלינגל, סליחה. לא, אני חיפשתי משהו יותר אשכנזי, אבל... איך? יאיר רוזנבלום. יאיר רוזנבלום. יאיר רוזנבלום. כן, נכון. נתן את תוקף, נכון. אגב, יש סרטון מדהים, הוא נפטר ממש השנה. נפטר השנה. וחודש לפני שהוא נפטר, רואים את הרב הצבאי, את הרב הראשי. הרב לאו, כן. הרב לאו יושב איתו, וככה עם כל ה... כלומר, מאוד מבוגר, והם שרים ביחד את נתן את תוקף. זה היה ערב יום כיפור הזה. כן, כן. יש לי את זה אפילו, אני חושב, בסרטון בוואטסאפ. זה היה ב... ככה התפרסם ברשתות החברתיות. יש לכם לעוד כמה דקות על בני צפת, או שנמשיך? כן. כן. מה? טוב אחד, כן, רצית. כל הכיפור הזה של המתן, כן. מפה, דרך הפתחה הזאת, נכנסו 3 חטיבות. מה? בהחלט. כוחות המודיעין שלנו ראו אותם. ראו, ידעו. היו חתימות מודיעיניות, בהחלט. כן. כל הנתונים האלה. בהחלט.
היה, אני אומר, אם בודקים זוויות, היה המון מידע שלא עבר כמו שצריך. למשל, 30 שנה באיזה כנס, אחד הקצינים שומע מקצין אחר שהם יושבים, שהוא שמע, מה? 20 שנה. שהוא שמע שאם החטיבה ששומרת על דמשק, ששומרת על אסן, עוזבת, זה יהיה רק כדי לשחרר את רמת הגולן. וזה, כבר שמוע זה שנים אחרי. כלומר... אז אם היו כאלה שמועות, כן. איך זה שתדעום כל הצוות, צוות הפיקוד נמצא בקריה כאשר פה כאילו הסביבה מתחממת? תשמע, זה חלק מה... ועדת הגרנט, בסדר, תקרא, זה... לא, לא מכיר את הסיפור שלנו. אה, אוקיי. אז... שנייה, אבל בני צפת רק? אה, אוקיי. אז שנייה, בני צפת... סיפור, סיפור, זה שעות עכשיו, כלומר, זה סיפור בפני עצמו. יש גם דעות על סקונטרנט, אבל עזבו, אנחנו נסחפים. בני צפת, ממש ככה באמת על קצה מזה, כי אנחנו רוצים להמשיך. בצפת, בחברון, בירושלים, בעזה, בטבריה, אנשים מקבלים כספי חלוקה, חלקם לומדים תורה, חלקם עובדים, בעיקר הספרדים עובדים במקצועות של מסחר, מקצועות חופשיים, אבל סך הכל יש איזושהי היררכיה, שנקראת היררכיה של היישוב הישן. אבל סוף המאה ה-19 או במחצית השנייה של המאה ה-19 יש קבוצות ביישובים היהודיים שמחליטות לצאת מהשטייטל, לצאת מהחומות. ראש פינה, נכון? 872 ג'אוני של נכון, נכון, גיוני, נכון? אני אומר במחצית השנייה של המאה ה-19 יש את חירבת ישראל בק, הג'רמק, על הר מירון, ויש גם כאן, כן, בני יהודה, חברת בני יהודה, שאפילו קיבלה, מה? זה למעשה אין סוריה עדיין, אבל כן, ברמה. יש גם בנים בתוך סוריה של היום, בהחלט. לא אהבו את זה, בהחלט, לא אהבו את הרעיון. יש תיאור, נכון, יש תיאור על רוקח שמגיע חזרה, שהוא מאוד עודד, מגיע חזרה וזורקים עליו אבנים. בהחלט, יפגעו להם, מה, עכשיו הם ייצרו, יפגעו בכספי החלוקה, ברור, פוגעים בעולם הישיבות. קבוצה, כן, חבורה מצפת בעזרתו של איזשהו אבנגליסט בשם לורנס אוליפנט, שהביא אפילו עוזר בשם אינבר, שכתב את התקווה והסתובב בין המושבות ועודד את אנשי המושבות ובטח את אנשי רמת הגולן. הם מגיעים לכאן ופה הם מנסים להשתקם, דבר שלא עולה יפה סביב קניית האדמות. כן קניתם, לא קניתם. למי היו שייכות האדמות, ואחרי שנתיים הם עוזבים וחוזרים לצפת. אותה קבוצה לא אומרת נואש, ועולה לאזור ארכיאולוגי בשם ביר אשקום. ביר אשקום ליד בני יהודה, לא סתם קוראים ליישוב בני יהודה, ושם הם מקימים את היישוב שלהם. גרים של תקופה, אפילו חיסין מתל אביב מבקר אותה. אבל כשמחלקים פה האום את השלטונות לשלטונות המנדט, אז הם חיים תחת השלטונות הצרפתיים. כן, יפה. וזה לא תענוג גדול, ראינו מה קרה בתל חי. כלומר, מי שחי פה תחת השלטון הצרפתי הוא הרבה פחות מוגן ממי שחי תחת המנדט הבריטי. ולמעשה נשארת פה משפחה אחת שנרצחת כולה אחרי קניות, כלומר אבא יצא לקניות חוצה בבני יהודה בביר אשקום. כן, אבל זו אותה חבורה למעשה. כן, כן. הוא חוצה עם סירה את הכנרת,
הולך לקנות קצת ירקות, הולך לקנות קצת מצרכים, ערבים עולים על הגבעה של ביר השגום, כן? ולמעשה מחסלים את ההתיישבות בביר השגום. ועכשיו אולי אני... חיילון נגל, רואים את השלט למעלה. נכון, נכון. קרן עין גב, קרן עין גב. אגב, הקימו בר, כשאני הייתי פה נער, הקימו בר, פאב, שהיינו הולכים אליו, וקראו לה בירה שגום. כאילו בירה. עכשיו הבטחתי, רק רגע. יש לי פה שני גיליונות של ארץ הגולן. לעמוד בזמן עם מה השעה? בסדר, אנחנו בסדר. רק רגע, אני אחפש בשני. תראי בה תוכן עם... מה אתה מחפש? את הסיפור של בני יהודה. יוסי. טוב, אני אחפש את זה בדרך, נגיע לסוף ואני אקריא. נצא לדרך.